אנחנו בסיפור מבן מלך ובן שפחה שנתחלפו, כבר עברנו די הרבה בזה, ואנחנו בדיוק נמצאים בשלב שהבן מלך האמיתי הגיע לבית של אדם היער. ובלילה, והבית תלוי באוויר, בין שמיים לארץ, וכשהוא היה בלילה בתוך הבית, אז פתאום הם שמעו, הוא שמע, שאגות של כל החיות, וזה היה מאוד מבהיל. מרוב בהלה, הוא לא יכל לשמוע, האדם היה, הבן מלך האמיתי, לא יכל לשמוע ולהקשיב אפילו מרוב הבהלה. זה אומר שכל החיות שאגו בקולות גדולים. מכיוון שזה המשיך, אז עם הזמן, אפילו דברים מבהילים ומפחידים, אז אדם מקבל קצת יישוב הדעת. וככה זה מציאות העולם. בהתחלה שקורה משהו, אדם מאוד נבהל. אחר כך עובר קצת זמן, אז אדם רואה שזה לא כל כך נורא. אפשר כן להתקיים בתוך המציאות הזאת. ואז, כשהוא קצת נרגע, הבן מלך האמיתי, אז רבנו כותב בסיפור, איתה אוזנו, התחיל להקשיב, מה זה הקולות האלה? מה זה הקולות המפחידים? ושמע שהוא קול זמרה ונגינה, נפלא מאוד מאוד. וזה תענוג כל כך גדול לשמוע את הניגונים האלה, שכל התענוגים של העולם הזה כולם מתבטלים ואינם נחשבים כנגד התענוג הזה לשמוע את התענוג הנפלא של הנגינה הזאת. ואמר, רגע, פה אדם היה נותן לי פה אוכל שתייה, ויש פה כזה תענוגים שעין לא ראתה זולתך, כאלה דברים. אמר, אם כך, אני רוצה להישאר פה, אני רוצה להישאר פה, אני לא רוצה לעזוב את המקום הזה. ואז הוא שאל את אדם היער, מה זה הניגונים האלה שאני שומע בלילה? מה זה הניגונים האלה שאני שומע בלילה? אמר לו אדם היער, שהניגונים שהוא שמע בבית של אדם היער, אז הוא אמר לו, בלילה החמה עושה מלבוש חדש ללבנה. וכל פעם שעשה לו מלבוש חדש, הלבנה מאוד שמחה מזה, וכל החיות של היער, כל החיות של היער, יש להם הכרת הטוב ללבנה, כי היא מאירה להם בלילה. ועל כן הלבנה, שהיא כל כך מאירה, עושה להם טובה, אז הם אמרו, כל פעם שהחמה עושה מלבוש חדש ללבנה, וזה שמחה ללבנה, אז אנחנו נעשה ניגון חדש ללבנה, לכבוד הלבנה, לכבוד המלבוש החדש של הלבנה, אנחנו נעשה לניגון חדש. וזה אומר אדם היער לבן מלך אמיתי, בכל הנגינה שאתה שומע, דהיינו שכל החיות והעופות מנגנים ניגון חדש לכבוד הלבנה, שקיבלה מלבוש מן החמה. וכששמעו את זה, שהוא שמע את זה, הבן מלך האמיתי, איתה אוזנו להקשיב לניגון הזה, ושמע שהוא ניגון נפלא ונעים מאוד מאור, מאוד מאוד. כזה דבר, כזה תענוג, אין כזה תענוג כמו לשמוע את הניגון הזה. זה הקטע הזה שאנחנו חזים בסיפור, ורק מעצם הסיפור מרגישים שלמעשה כמה דברים עמוקים וסודות רבנו ילביש בתוך המעשה הזה של המלבוש החדש שהחמה עושה ללבנה והניגונים של החיות. למעשה, בתוך הסיפור הזה, כל סודות הקבלה וכל תיקוני הבריאה, מראשית ועד אחרית, וכל מה שעובר על עם ישראל, הכל נמצא בתוך הקטע הזה, בתוך המעשה הזה של הסיפור. אז קצת נתבונן כמה שאנחנו יכולים לגעת. רבי נתן אומר, טיפה מן הים, הטיפה הזאת מן הים, בשבילנו זה הרבה מאוד. זה ים כזה שכל טיפה בו, זה אפשר כל החיים לחיות מהטיפה הזאת. החמה, כשאנחנו מתבוננים, אנחנו צריכים לדעת על מה הדברים רומזים, מה הרמז של הדברים. יש מושג שלמעשה זה מופיע בזוהר הקדוש במאות מקומות, בכתבי רבנו ארי, ורבנו מרבה להביא את היסוד הזה, שזה נקרא איחוד חמה ולבנה. איחוד חמה ולבנה זה מה שאנחנו אומרים, איחוד קודשא בריך הוא ושכינתא, או איחוד התפארת עם המלכות.
ועל זה בתורה סמך א' בלקוטי מרן רבנו כותב שזה סוד שניתן רק לעם ישראל, וגם לחכמים גדולים בעם ישראל ניתן. זה נקרא סוד העיבור. סוד העיבור זה נקרא סוד הערת החמל הלבנה. למעשה כל מהלך הבריאה הוא מבוסס ומושתת על העניין הזה של האיחוד של החמה ולבנה והשפע שהחמה משפיעה ללבנה. קצת ניכנס לעומק הדברים, קצת לראות בכללות מה הכוונת הדברים. הלבנה זה למעשה הבחינה שמאירה לנשמות ישראל, באמת לכל הבריאה. לכל הבריאה, הלבנה, זה נקרא, בלשון הקבלה זה נקרא המלכות של עולם האצילות. זה האור שיורד לכל הבריאה. עכשיו אנחנו מדברים על עם ישראל ועל כל אחד מאיתנו באופן פרטי. אז כל החיות, כל השפע, כל מה שיש לנו, זה למעשה מה שהלבנה מאירה לנו. הלבנה זה השכינה, זה המלכות של האצילות. אם אדם לומד תורה ומבין, קיבל הערה מהשכינה, מהלבנה, מהמלכות, מהמלכות של האצילות. אם אדם, אם זה בממון, בכל דבר, כל דבר מה שיש לאדם, כל דבר שאדם זוכה, זה שפע שהגיע אליו מן הלבנה. מאיפה ללבנה יש לתת לנו? הבחינה הזאת של השכינה, זה האור של השם שיורד לפה, מאיפה יש? כמובן שהקדוש ברוך הוא נותן. לקדוש ברוך הוא יש אין סוף לתת לנו. והוא נותן את זה ללבנה, וזה מגיע אלינו, הבחינה הזאת. השפע של החמה הוא לא מוגבל. לכן אנחנו קוראים לשפע הזה בלשון הקבלה, איך זה נקרא בלשון המקובלים? אור אין סוף. למה זה נקרא אור אין סוף? כי זה אין סוף שפע לתת לנו. אין סוף שפע לאין סוף זמן. זה הולך על כל הנצח. והחמה, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, זה האור אין סוף, מדי פעם בפעם משפיע שפע לשכינה, ואנחנו מקבלים את השפע הזה. והשפע הזה הוא כל הזמן מתחדש. זאת אומרת, כל פרק זמן מסוים יורד לבריאה שפע חדש שעוד לא היה מימות עולם. לכן, מהסיבה הזאת, החודש, איך נקרא החודש? חודש, נכון? מה זה השורש של המילה חודש? חדש, ההתחדשות. לכן גם הלבנה נעלמת וקוראים לזה מולד הלבנה, היא נולדת מחדש. מה זה מולד הלבנה? נולד שפע חדש. אבל בדרך אגב, המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה כעם, שזה המצווה הרביעית בתרי"ג מצוות, שזה המצווה הראשונה שעם ישראל קיבל, זה עדיין שעם ישראל היה במצרים. מה המצווה הראשונה? החודש הזה ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה קידוש החודש. זה בעצם שואלים למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא במצוות קידוש החודש להתחיל את כל התרי"ג מצוות לעם ישראל. יש שלוש מצוות, זה בחומש בשמות, בפרשת בו בחומש שמות. אבל בראשית יש שלוש מצוות שהן כלליות לבריאה, פרו ורבו וכן הלאה, וברית מילה. אבל עם ישראל כעם הצטווה, זה המצווה הראשונה. כי כל היסוד של האמונה, כל היסוד של עם ישראל, זה העניין של ההתחדשות הזאת. זה המושג הזה. החמה היא מחדשת את החמה מחדשת את השמש מחדשת את זה, והשמש רומזת בסוד על האור אין סוף. פה אני רוצה להגיד משהו במאמר מוסגר. במאמר מוסגר, זה אולי, אני מקווה שיסלחו לי בשמיים שאני עכשיו אומר משהו מהמדע, אבל זה קשור לאמונה, אז אפשר להגיד את זה. יש שאלה אצל המדענים, יש שאלה שאנחנו לא מתעוררים אפילו לחשוב עליה. מה זה בעצם השמש? מה יש בשמש? יש שם ערים, גבעות, יש שם איזה כדור שהוא עושה כזה מין פטנט לשלוח קרני אור. אז צריך לדעת, לא יכול להיות שום מציאות חומרית על השמש. אתם יודעים למה? למה לא יכול להיות שום מציאות חומרית? כי הטמפרטורה הממוצעת, יש שם סערות של חום, אז הטמפרטורה בזמן הקרירות, מתי שקריר על השמש, על פני השמש, הטמפרטורה שם בין 15 ל-25 אלף מעלות צלסיוס. זה לא בסערה, יש שרב בארץ? לפעמים יש שרב? אז גם שם יש שרב. אתם יודעים איזה טמפרטורה מגיעה בזמן של התעצמות החום שם? זה יכול להגיע עד 15 מיליון מעלות צלסיוס. עכשיו, מישהו יכול לחשוב על איזה חומר שיכול להתקיים על השמש? אז כל חומר בבריאה שאנחנו מכירים, מיליון קילומטר מן השמש מתעדה. מיליון קילומטר מן השמש. אז מה קורה שם בכלל? מה הולך שם בכלל בשמש?
אז זה אחד הנושאים שבעצם האנושות שואלת מי הרגע שגורש אדם הראשון, כבר שואלים מה קורה שם בשמש. אז זה דבר מאוד מעניין. החקירה המדעית, זה היום הנתון המדעי, מה שהם טוענים, וזה מתקרב לאמת. יש קודם כל החומר של השמש בעיקרו זה הליום. הליום ומימן, זה העיקרו של החומר. אבל לא יכול להיות במציאות של חומר, גם לא במציאות של גז, לא במציאות של נוזל, שום מציאות, איזה חומר יכול? לכן החומר הזה יתפרק לחלקיקים הגרעיניים שלו. ובגרעין של החומר יש נוטרונים, פרוטונים ואלקטרונים. כל מה שיש בשמש זה פרוטונים ונוטרונים, זה הגרעין של החומר, וכל שנייה, כל שנייה יש שם פצצות גרעיניות. זאת אומרת שבעצם השמש זה הכור הגרעיני הכי גדול במערכות שאנחנו מכירים. כל הזמן יש שם פיצוצים גרעיניים, וזה מקרין את כל, זה מקרין את את הקרניים אלינו. כל החיות שלנו זה בזכות הפיצוצים הגרעיניים בשמש. עכשיו, כמה חומר יש שם שיתפוצץ? אין סוף. אין סוף חומר יש שם. מי, כשקוראים את זה, מיד שואלים את השאלה, מי יכול לעשות כזה דבר? מה זה, המפץ הראשון, מה זה המפץ הגדול? זה הכל, חוץ מבורא עולם, אף אחד לא יכול לעשות כזה דבר. לשים קור גרעיני בחלל, ובכל שנייה הוא מחיה אותנו. והקדוש ברוך הוא עשה את זה, שקרני השמש מגיעים בצורה הכי מדויקת לכדור הארץ כדי להחיות אותנו. קצת פחות היינו קופים, קצת יותר היינו נשרפים. יש, זה קצת נכנסנו לעניין מדעי. וסביב כדור הארץ, במרחק של 15,000 קילומטר ובמרחק 25,000 קילומטר, יש שני עננים. עננים גם כן של אלקטרונים, שמקיפים את כדור הארץ. העננים האלה התגלו על ידי המדענים ב-1955, זאת אומרת לפני 70 שנה, 75 שנה התגלו העננים האלה. הקרני השמש, בשביל מה יש את העננים האלה? ואף אחד, אף מדען לא יודע איך הם הגיעו לשם, ממה הם נעשו, וגם למה יש את זה. אבל אדם מאמין יודע למה. הקרניים מגיעות לעננים האלה, הם קוראים להם ענני ון אלן, על שם המדען שגילה אותם. ברגע שזה מגיע לרצועות האלה, מיד זה מפחית את עוצמת השמש, שתהיה מדויקת בדיוק להחיות אותנו. אם זה לא היה, היינו נשרפים מהשמש. העננים האלה זה כמו טרנספורמטור, מוריד את כל עוצמת השמש, ואנחנו חושבים, אנחנו יכולים ללכת להסתזף בחוף, ליהנות מהשמש, מגדל לנו את הצמחים, את הקישואים, וזה מגדל לנו. זה הבריאה כל כך מדויקת, שזה פלא פלאים, הבריאה. בדרך אגב, אם כבר נכנסנו לזה, אז נגיד עוד פרט בזה. השמש, אם הוציאה את הקרניים, אתם יודעים באיזה אופן היא מוציאה את הקרניים? ממוקד, אני אסביר, כמו פנס, קצת עוצמתי, טיפ-טיפה עוצמתי הפנס הזה, אבל למעשה יוצא קרן מהשמש, זה הכל יוצא בצורה של קרניים. הרי פה, כשאנחנו נמצאים פה בעולם, אנחנו רואים כאילו כל השמיים מאירים. איך כל השמיים מאירים? יש פנס. איך כל השמיים מאירים בעצם מהשמש? לדוגמה, אם אדם יוצא עם חללית מחוץ לאטמוספירה, ועכשיו הוא מרחף שם בחלל, ליד הירח שם, צדק, הירח, הוא מרחף שם. זה דברים שנעשים היום, הלכה למעשה. והוא מסתכל על השמש, מה הוא רואה? אתם יודעים מה הוא רואה? פנס. קצת עוצמתי, אבל פנס. זאת אומרת, אתה רואה שכל החלל לא מואר מהשמש. החלל נשאר חשוך. השמש לא מאירה את כל החלל. איך פה היא מאירה את כל הזה? איך היא מאירה פה? כשאנחנו מסתכלים ביום שאין עננים, מה אתה רואה? כל השמיים מוארים. כל איפה שתסתכל אתה רואה אור. זה מאיר לך. איך זה מאיר? בחלל זה לא ככה. החלל בכלל לא מואר, הוא חשוך. רק יש קרן אור שמגיע. אם נניח 1,000 קילומטר, לא שעש, 1,000 קילומטר זה מאיר, אבל בצדדים זה לא מאיר. איך פה זה מאיר את כל החלל? שאלה גדולה. אולי השכינה? מה? לא, המדענים לא מקבלים את הטענות האלה. הם רוצים מדע. זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה לא טענות, זה המדענים לא מוכנים להודות לזה. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה מדבר. זה פלא. הגמרא במסכת חגיגה אומרת שבעה ריקים יש. הרקיע הראשון וילון לא משמש לכלום, הוא רק מכסה.
אומרים התוספות, התוספות כותבים על מסכת חגיגה, אומרים, מה זה הרקיע, מה זה הרקיע שנקרא וילון שהגמרא אומרת לא משמש כלום? האטמוספירה שלנו. ככה התוספות כותבים. המדענים היום אומרים דבר פילי. אתם יודעים למה השמש, למה אנחנו מסתכלים ביום קיצי, אנחנו רואים את כל השמיים מוארים בכחול? אתם יודעים למה? כי הקרניים באמת מגיעים רק לנקודה אחת. הם פוגשים את המולקולות של האטמוספירה, והמולקולות של האטמוספירה מפזרים את זה בכל החלל. לכן אנחנו רואים כחול. אתם מכירים איזה מדד שיכול לעשות כאלה פטנטים, כאלה זה? מה? לדים. כן. זה, אתה מסתכל, אתה אומר, מה רבו מעשיך השם? איזה דיוק, איזה דיוק, איזה מערכות הקדוש ברוך הוא ברא לנו שיהיה לנו את התנאים הכי נוחים, הכי נעימים פה. אבל פה בכלל, בארץ, באמת מי שלא מאוד רגיש לזה, סוודר בחורף זה מספיק. יכול להיות, אני אקח אולי איזה מעיל, צעיף וזה. זה מערכת, זה מזגנים, זה הכי מדויקת שרק בורא עולם יכול לעשות כזה דבר. עכשיו, אמרנו, סיפרנו את זה רק בעניין של החמה והלבנה. אז כידוע, לחמה אין שום אור מעצמה, וזה כנגד השכינה שהיא בבחינת... ללבנה. ללבנה אין שום אור מעצמה, והיא בבחינת לט לה מגרמי, אין לה כלום מעצמה. היא מאירה אלינו מה שהיא מקבלת מהשמש. השכינה מאירה אלינו לפי מה שהשמש מאירה. כמה אור יש לשמש לתת ללבנה? אין סוף. אין סוף פיצוצים גרעינים. זה האור אין סוף שיש שהקדוש ברוך הוא לתת לנו לעד ולנצח נצחים, אבל זה גם מתחדש. מה זה העניין של ההתחדשות? זאת אומרת, רבנו ארי אומר ככה, בלשון הזאת הוא אומר, כל תפילה, מבריאת העולם עוד לא הייתה התפילה הזאת. מצד הרוחניות, הבירורים, הניצוצות, הייחודים והתיקונים שנעשים, כל תפילה יש דבר חדש שלא היה מבריאת העולם. מעולם. זה סוד ההתחדשות. כל האמונה שלנו, של עם ישראל, למעשה היא בנויה על יסוד ההתחדשות הזאת. שבעצם הקדוש ברוך הוא, יש לו לחדש לנו את המציאות, את החיות, את השפע, את התענוגים, את השמחה. רק שאלה ששואלים, לכמה זמן? 1,000 שנה, 1,000,000 שנה, לכמה זמן הוא הכין את זה? כל המערכת הזאת, לכמה זמן היא בנויה? מה שהמוח לא יכול להבין, לאין סוף זמן. אי אפשר להבין את זה, שכל זה מערכת של התחדשות, של עליות, של תענוגים, של שמחה לאין סוף זמן, וכל פעם זה יהיה מציאות חדשה לגמרי, מה שלא היה עוד מתחילת, זאת אומרת, עוד 1,000,000,000 שנה. אנחנו בעזרת השם נלמד עוד פעם את הסיפורי מעשיות, כי כל 1,000,000,000 שנה חוזרים על הסיפורי מעשיות, רק זה יהיה בעולם אחר, במציאות אחרת לגמרי, ואז אנחנו נראה שעכשיו הכל מתחדש בהתחדשות כזאת שעוד לא הייתה מבריאת העולם. זה אי אפשר להבין את הדבר הזה. יש לשון רבנו אריה הקדוש אומר, רק המעציל העליון, הכוונה לבורא, לקדוש ברוך הוא, יכול לחדש את הבריאה כל פעם מחדש. וכל זמן מסוים יש התחדשות של כל הבריאה, וההתחדשות הזאת היא הולכת ככה, גם באופן כללי על כלל ישראל, יש התחדשות כללית על עם ישראל, וגם כל אדם באופן פרטי מתחדש לגמרי כל אחת לכמה זמן. לפי זה אפשר להבין, כי באמת, לא, אנחנו לא, בדרך כלל לא רגילים להתבונן בזה, אבל אם אדם מתבונן על עצמו, פעם אמרנו את זה קצת בבדיחותה, אבל עם נקודת אמת. מישהו שאל אם יש בשאל על כל התורה, אם יש גלגולים, אז הוא אמר, היה לו ספקות, קושיות. ודאי שזה אמת, הגלגולים, אבל היה לו ספקות. אז אמרתי לו, עד שאתה שואל, אם היה לך גלגול, היית חי ומתת וחזרת בזה, אמרתי לו, מה אתה צריך ללכת לגלגולים כאלה? תראה שבחיים האלה כמה גלגולים עברת. אנחנו לא שמים לב לזה מהשינויים, אבל אם בן אדם מסתכל, הוא אומר, רגע, מי שאני עכשיו, זה אותו אחד שהיה לפני 10 שנים? זה לא יכול להיות, זה היה כל כך שונה, כל כך מציאות שונה, ואנחנו לא שמים לב איך הקדוש ברוך הוא בעצם מחדש לנו את החיות בהתחדשות כזאת, היא חדש לגמרי, מציאות חדשה לגמרי. כל זה זה סוד החודש, זה סוד המלבושים שהחמה עושה ללבנה. עכשיו אני, בגלל שהגענו לנושא הזה, הזכרנו את זה לפני שנה וחצי באחד השיעורים, אבל אני רוצה לעשות תשובה, ואת אבונותיי אני מזכיר היום. אז על הנקודה הזאת אני רוצה לעשות איזו תשובה. כל הנושא הזה, למעשה, זה יסוד עמוק מאוד בכל האמונה וכל העבודה שלנו. שמה?
תראו, נראה את זה יותר לעומק. יש זמנים, כל אחד עובר זמנים של חושך, של צמצום, של הסתרת פנים, וכולנו יודעים. בדור הזה לא צריך לתת דוגמאות מה זה הסתרת פנים בצמצום. זה, מישהו שואלים אותו, אתה יודע מה זה צמצום? הוא אומר, על איזה יום אתה מדבר? יש צמצום, היה לי צמצום של יום ראשון, של יום שני, של יום שלישי. היום זה הדבר הכי, שהכי חיים אותו, זה לפני הגאולה, יש כזה מין מציאות ובירור לנקודה הזאת. איך עם ישראל סובל, עובר כאלה גלויות, כאלה קשיים, כאלה צמצומים, אלפים של שנה, ועם ישראל, יש, אנחנו לא יודעים את זה, משיח יגלה לנו, שזה כוח אלוקי לגמרי לשרוד את המהלכים האלה. תשים גוי יום אחד, יום אחד של צמצום של יהודי פשוט, בינוני, לא קיצוני, או שהוא הורג אותך או שהוא מתאבד. הוא לא יכול לסבול כזה דבר. הגויים, הם לא מבינים בכלל איך עם ישראל שורד בכאלה קשיים. זה אור אלוקי. האור האלוקי הזה, זה סוד חידוש הלבנה. סוד חידוש הלבנה, שעיקר האמונה שלנו, שגם אם עכשיו החושך הכי גדול, אני יודע עוד מה זה הולך להתחלף. זה עוד מעט הולך בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ מחדש, לקיים אותנו מחדש, שפע חדש. ואנחנו יודעים את זה. מצד הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא לנו, זה טבוע בנשמה שלנו. אין שום ייאוש בעולם כלל. הכל הולך להתהפך, הכל יתהפך. אם לא היה לנו את הנקודה הזאת, אנחנו לא היינו יכולים לסבול את המציאות. יהודי היה, כל יהודי בדור שלנו, בערך 30 פעם כבר מתאבד. רק מהצמצומים שעובר עליו. ואנחנו רואים, ברוך השם, זה לא זה. וגם, בפרט שמתקרבים לצדיק, זה הדבר הכי, הפלא הכי גדול. לקחו איזה 3-4 ימים טיפול נמרץ, איזה מישהו, עשו לו טיפול נמרץ, ריסקו אותו לגמרי, אתה מצפה לפחות חודש התאוששות. תורא יום, שעה אחרי שהוא יוצא מזה, הולך ומחזק אחרים, הכל לטובה, אחי, השם יתברך, הצדיק. אנחנו לא שמים לב שאנחנו חיים בתוך נס. זה הבחינה הזאת. איך בכלל בן אדם מתפקד אחרי כאלה צמצומים, ואתה רואה, נהפוך, הוא יוצא מחוזק מכל זה. זה דברים הכי לא טבעיים, הכי לא הגיוניים. המהלך הזה, זה נרמז למעשה בכל סוד הלבנה. כי הלבנה היא מרמזת על ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. לכן יש מחזוריות בלבנה. אתה רואה, באמצע החודש הלבנה מאירה כמו שמש, כדור כזה גדול ומאיר, כי עם כל הפנים אלינו. לקראת סוף החודש, בגלל תנועת הלבנה סביב כדור הארץ והחמה, היא הולכת ונעלמת מאיתנו. עד שיש 24 שעות שהיא נעלמת מכל כדור הארץ. זה למעשה המושג הזה שנקרא מולד הלבנה. לאחר מכן הלבנה חוזרת, מתחילה בפס דק להעיר. זה כל הסוגיות שבמסכת ראש שנה בגמרא של קידוש החודש, זה הולך על הנקודה שהלבנה עכשיו מתחדשת. אבל יש זמן שהלבנה חשוכה, לא מהירה לנו. זה מרמז על כל המצבים הרוחניים. לפעמים אנחנו פס דק. כאדם מרגיש שהנשמה שלו זה פס דק. פתאום זה מתמלא, הוא מאיר. ולפעמים מגיעים לתחילת החודש, כלום. אין שום חיות. אדם אומר, רק תנשים אותי. תעשה לי הנשמה. לא מהקורונה, אבל הנשמה הזו. האמת היא שאם הם היו מכוונים לאמת, הרופאים, זה הנשמה של הקורונה זה מאוד גבוה. זה הנשמה מהכתר. הקורונה זה הכתר, זה סוד ההנשמה והכתר, כל המהלך הזה. אבל עכשיו, מה הסיבה המדעית שהלבנה לא מהירה לנו? מה הסיבה המדעית? ידוע, זה דבר פשוט. המצב, הרי החמה אין לה אור מעצמה, רק מה שהיא מקבלת. היא כמו לוח שמאיר לנו מה שהיא מקבלת, מחזירה לנו את קרני השמש. יש מצב שהכדור הארץ והלבנה והשמש עומדים בקו אחד. ואז יש דבר כזה שיקרא פני החמה, ויש אחורי החמה, הלבנה. יש פני הלבנה. אם היינו יכולים לטוס בצד השני, היינו רואים שהלבנה היא שלמה. אבל פה, בכיוון שפה השמש, פה הלבנה, ופה כדור הארץ, אז הצד האחורי של הלבנה עכשיו כלפינו, אין שום אור, כי היא לא מקבלת, היא מקבלת בפנים, לא באחוריים. לפני בערך שנה וחצי, למדתי איזו סוגיה בגמרא, מסכת ראש השנה, ושם מביאים קצת את כל הנושא הזה.
בראשונים יש לשון, יש לשון איך נקרא אחורי הלבנה בזמן המולד הלבנה. יש מושג שהראשונים משתמשים בזה. אתם יודעים איך קוראים לזה? הצד האפל של הירח. שראיתי את זה, שראיתי את הדבר הזה, אמרתי, תראה איזה סוד גדול יש במושג הזה. הצד האפל של הירח, זה אומר, מה זה אומר? עוד רגע הלבנה נולדת, השפע נולד, הכל ההתחדשות. הכל הכל. כל האמונה שלנו בעצם עומדת על הזמן הזה שהכדור הארץ רואה את הצד האפל של הירח. לכן לנו אור. מי שיודע, יש שיר, את אבנותינו אנחנו מזכירים, יש שיר מאוד מאוד ידוע של הלהקה האנגלית, שלמעשה, זה מישהו פה מהחברים פה סיפר לי, שיש שני שירים של הלהקה הזאת שהכי מושמעים בהיסטוריה. השיר נקרא The Dark Side of the Moon, הצד האפל של הירח, בדיוק אותו דבר, הצד האפל של הירח. אז הוא תרגם לי את המילים. אז המילים זה בעצם הייאוש הכי גדול בעולם. המילים, התוכן של המילים זה בעצם הירידה לחשכות ואין תקווה. כשראיתי את זה אמרתי, איזה השגחה, איזה השגחה. אנחנו רואים הצד האפל של הירח, כל התקווה והאמונה שלנו והשמחה שלנו מתעוררים ומתגלים ברגע הזה שיש הצד האפל של הירח. אצל הגויים זה האבדון, זה הייאוש הכי גדול, מי שם רק להתאבד באיטיות. זה פשוט, הם אומרים, יש עוד משהו שאני יכול קצת ליהנות עד להתאבדות, אז אני אקח אותו, אני אענה קצת. זה גם התוכן של השיר. התוכן של השיר זה נקרא, הם קראו לזה הצד האפל של הירח. אבל באמת, אפשר, התרגום, אפשר לתרגם את זה גם, התאבדות איטית. זה בשלבים, הם מפחדים להתאבד מיד, אז הם מתאבדים באיטית. למה הכל דבר? כל דבר חוזר על עצמו. אחר כך אני אגיד לך, בסדר? יוסף? בוא תשמע, אחר כך נדבר על זה. אז למעשה, כמו שאמרנו, החמה היא מחדשת, את הלבנה. ובזמן של ההתחדשות, רגע אחד לפני ההתחדשות, חייב להיות הסתרה. הסתרה גדולה, הצד האפל של הירח, זה זמן ההסתרה והצלצום. והקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו את הכוח לסחוב, לסבול את המצב הזה, כי אנחנו מאמינים שיהיה התחדשות. זה כל היסוד של המצוות קידוש החודש, זה עומד על היסוד הדבר הזה. אבל פה רבנו אומר, רבנו מוסיף פה עוד נקודה בזה, בדבר הזה. רבנו אומר שהאדם, הבן מלך האמיתי, שהיה בבית של אדם היער, הוא שמע שאגות שמאוד מאוד הפחידו אותו, מאוד הבילו אותו. בהתחלה, מרוב בעלה, הוא לא יכל אפילו להקשיב. אבל מכיוון שהטבע של האדם, אחרי שעוברים זעזוע, קצת נרגעים, מתחילים להקשיב, אז הוא אומר, ככל שהוא הקשיב יותר, הוא ראה שבעצם זה הניגון, למה הוא הזדעזע? למה הוא שמע שעגות, ורק אחרי זה הוא גילה בעצם שזה תענוג כל כך גדול. מה הסיבה? הבן העריק אומר על זה דבר נפלא מאוד ונורא מאוד. הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה, וחידוש הבריאה זה גם בכלל עם ישראל, וגם באופן פרטי אצל כל אחד ואחד, לפני החידוש יורד אור ויורד שפע חדש. האור והשפע החדש לא יכול לרדת כפי שהוא. העולם, אנחנו לא יכולים לקבל את זה, מרוב שזה כל כך רוחני, כל כך גבוה, אנחנו לא יכולים לקבל את זה. איך הקדוש ברוך הוא מוריד את זה? במלבושים. הוא עושה הסתרות. זה הבחינת עננים סביב האור. הצדיק האמת, עליו נאמר, הוא משה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. רק הצדיק יודע שבכל הערפל הכי גדול, שם בעצם האור הגנוז נמצא. וככל שהקדוש ברוך הוא מוריד אור יותר גדול, חייב להיות הסתרה יותר גדולה. אנחנו לא יכולים להכיל את ההסתרה הזאת. אנחנו היינו נשברים מההסתרה. אז זה תורה בלכותי מרן. אז הבן אומר, אבל יש צדיק, בכל דור ודור יש צדיק
שיכול להיכנס לתוך ההסתרה הזאת ולגלות את האלוקים אשר בתוך הערפל, והוא מגלה לנו שבעצם הוא נותן לנו את הכוח, הוא מעביר שידור, הוא שלח לנו מיילים מתוך ההסתרה, הוא הגיע כבר לאור הגנוז, אז הוא שלח לנו מיילים, תדעו לכם הכל לטובה, עוד מעט יתגלה אור גדול מאוד של חידוש הבריאה, של החידוש של הלבנה. אבל כדי שנוכל להחזיק מעמד, יש צדיק ששובר את ה... הוא עושה נתיב לתוך הערפל הזה, בתוך הערפל הזה, הוא מגיע עד לפנימיות, ומשם הוא מוסר לנו את המסר. ואז אנחנו מחזיקים מעמד, לאט לאט, זה תמיד ככה, זה שלבים, מתבטל לאט לאט הערפל, השאגות, הבהלה של המציאות החדשה, יורה, מתבטלת, ואז אנחנו יכולים לקבל את האור הגנוז, את האור החדש שירד. זה מה שרבנו רמז בסיפור, שבהתחלה הוא נבעל מאוד, הוא נבעל מההנהגה החדשה, מההסתרה והצמצום החדש שירד לעולם. לכאורה, מה הפחד? אולי פה עזב השם אותנו, אולי הקדוש ברוך הוא עזב אותנו, כזה הסתרה, כזה צמצום, כל הקליפות קיבלו כזה כוח, אולי פה זה כבר מעיד שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו. אבל הצדיק שיכול להיכנס לתוך ההסתרה, מה הוא נכנס להסתרה ומה הוא מסר לנו? הוא שלח מייל משם. מה כתוב במייל? זה מאמר שלם, אבל מה הכותרת שלו? אין שום יאוש בעולם כלל, הכל לטובה. בדיוק. הוא שולח לנו את זה, אל תתייאשו, אל תיבעלו, הקדוש ברוך הוא לא עזב אתכם. וכשרבנו צעק את הצעקה הזאת, אין שום יאוש בעולם כלל, זה רבי נתן כותב, בימי מוהרנת זה מובא, שרבנו תפס את הזקן, זה היה בסעודה שלישית, תפס את הזקן כמעט הלש, רבנו כמעט הלש לעצמו את הזקן. ורבי נתן אומר, ואז הוא אמר, מעומק עומק הלב, אין שום יאוש בעולם כלל, ורבי נתן אומר ככה, והרגשתי שהוא מכניס את זה עכשיו, מאיר את זה לכל הנשמות עד שיבוא משיח צדקנו, שכמה נצטרך לעבור את הבחינות האלה ולא ניבהל מכל מה שעובר וכל מה שקורה. אז זה עכשיו הוא אומר פה, הרבנו אומר פה עוד נקודה בזה, הוא אומר ככל שהקולות יותר מפחידים, כך האור והתענוג שמחכה להתגלות יותר גדול. לכן לפני הגאולה שכולנו מחכים, בעזרת השם, אני מקווה ששחרית נתפלל עם המשיח. כן, בעזרת השם, יש סיכוי, לא? יש סיכוי, אנחנו מאמינים כל רגע שהוא... רב, גם עשיתי עבירות, אני צריך להגיד אמן. למה לא? שלא פספסתי, שלא... לא, לא, תגיד, קודם כל ככה. זה... קודם כל, באותו רגע תעשה תשובה. תגיד, אבא, אני חוזר בתשובה. זהו, זהו, חזרת בתשובה. עכשיו, אני רק רוצה להגיד לך, לא רוצה להרחיב בזה, כי אני לא רוצה לה... אני חושש מלשון הרע, אבל אתה לא יחיד. גם פה אתה... זה לא מרחם אותי, אבל איפה? ברוך השם, השם, השם מרחם על כולנו, ברוך השם, כולם. העיקר הזה, זה... אם נוכל תכף נגיד איזה חידוש ששמעתי מהרב זילברשטיין על הנקודה הזאת, חידוש מאוד יפה, סיפרנו את זה, נכון? מה? סיפרנו את זה. אז על כל פנים, אז רבנו אומר שכפי הגודל של האור והשפע והתענוג שצריך להתגלות, ככה יותר גדולה ההסתרה, בהסתרת פנים שקודמת לזה, קודמת לדבר הזה. ואז רבנו אומר, כך, אחר כך, אחרי הזעזוע, איתו אוזנם, הוא התחיל להקשיב, איתה אוזנו, מה זה איתה, אתה זה קצת יישוב הדעת, טיפה יישוב הדעת, פתאום אדם אומר, רגע, מה זה כל הצמצום? זה רק תענוגים, אני מגלה קרבה חדשה לגמרי לקדוש ברוך הוא, חשבתי שהוא עזב אותי, לפני שעה הייתי בטוח שהוא עזב אותי, ופתאום אני בעצם, אני רואה שאני רק עולה, ופתאום אני מרגיש קרבה חדשה לגמרי לקדוש ברוך הוא, אז רגע, אז הוא לא עזב אותי, אז כל הפחדים האלה בעצם לא היו פחדים אמיתיים, פתאום האדם מגיע לדבקות חדשה לגמרי. המקום שהכי קשה, להשיג את זה, זה לא מה שמבזים אותנו, מצמצמים אותנו. אתם יודעים איפה הכי קשה להשיג שגם זה חלק מהערפל? אתם יודעים באיזה נקודה? ברגע שאדם נכשל בעבירות. לכן אמרנו את זה. שם זה הכי קשה להשיג את זה. בסדר, אני מבין, ביזיונות, שמה ביזיונו ידם וישתוק, הכל לטובה, רבנו אומר, זה עיקר התשובה. זה יהודי יכול להבין. מה החידוש שיהודי לא יכול להבין? איזה חידוש יהודי לא יכול להבין? גם מה שנכשלתי, זה גם זה לטובה. גם זה חלק מהערפל. מה, יכול להיות כזה דבר? כן. כן.
נכון? צודק, זו התשובה. התשובה היא שכן. וזה חידוש שהדור שלנו חייב לגלות את זה. לכן דוד המלך אמר, הזכרנו כמדומני את זה, ניפלנה ביד השם כרבים הרחמיו. מה משיח יגלה בשלמות? שכל הצדיקים האמיתיים מגלים את זה לאט לאט, אבל משיח יגלה את זה בשלמות מה? כשנפלנו, לאן נפלנו? מה? ליד של השם. מה? ובאמת יש פה בירור גדול. כשאדם נכשל, היצר בא ואומר לו, הסמך מם בא ואומר לו, יש, כמו שיש ליקוטי מוהר"ן, יש ליקוטי סמך מם. צריך לראות איזה ספר פותחים שלומדים. זה תלוי איזה בחינה מתחברים. בליקוטי סמך מם כתוב, נפלת אתה בידיים שלי. בליקוטי מוהר"ן כתוב, נפלת, נפלת לידיים של הקדוש ברוך הוא. זה אם נאמין בזה, הכל עולה. הזכרנו פה אז הזכרנו מה שרבנו ארי כותב בעץ חיים, הוא כותב את זה בכמה מקומות, אומר שאם אדם עומד במצב קבוע, אדם לא זז, אז כשאדם עומד קבוע כל האיברים שלו בעצם קבועים. זאת אומרת, אתה יכול לעשות נון צדיק, נקודת ציון, הראש פה, החזה פה, הוא לא זז, הוא עומד במקום. יש איבר אחד בגוף של האדם, שגם כשאדם עומד במצב, או נמצא במצב קבוע, כל הזמן משתנה. מה זה? הידיים, עולים יורדים, הידיים כל הזמן עולים ויורדים. אז עכשיו שימו לב, ורבנו ארי כותב את זה, כשאדם מרים את היד, לאיזה גובה הוא מרים אותה? מעל הראש. אז אומר דוד המלך, נפלה ביד השם, אם נפלת לידיים של השם, כשהיד למטה, זה נמוך, זה כמעט מגיע לברכיים, זה נמוך, זה בנצח הוד, זה ברגלי הירדות מוות. אבל אם אתה יודע שנפלת ליד של השם, רק תחכה, אז כמו כביכול למעלה, זה כמו למטה. אדם מוריד, מלא את הידיים שלו, כל הזמן מתנועה. עוד רגע, הקדוש ברוך הוא ירים את היד. אז איפה תגיע? מעל הראש. אתה תהיה יותר גבוה מהראש. רק תדע שאתה ביד של השם. אז אמרתי את זה לי, אני לא זוכר אם אמרנו את זה פה, אבל לפני בערך 22-23 שנה, שמעתי דיבור נורא מהרב. ולא הבנתי אותו, רק האמנתי לו, אני בדרך כלל מאמין לו, אז אני רק האמנתי לו. אבל לא האמנתי את הדיבור הזה. הרב אמר, מהמעברים של הבעלי תשובה נעשים מוכין לצדיקים שבדור. ככה דיבור שמעתי את זה מהרב. אמרתי, רגע, מה זאת אומרת? יש פה איזה, אנחנו בקושי חיים, מתקיימים, אנחנו מנסים להניח תפילין. ברוך השם, שזוכים להניח תפילין. אדם מהיום רוקד, הוא זוכר. אז מזה נעשה מוכין לצדיקים? אבל אחרי שראיתי את זה בשם רבנו ארי, אז בעצם, אם הבעל תשובה, הוא בבחינת ניפלנה ביד השם, נפל הרגליים, רגליים זה רגלי יורדות מוות, אבל הוא ביד של השם, הוא יודע שהוא ביד של השם, עוד מעט הוא עולה למעלה. איפה הצדיקים של הדור נמצאים? פה, במוח. הצדיקים של הדור, זה כל התורה, כל המוח של הדור. אז הם פה. הבעל תשובה פתאום עולה למעלה. הוא אומר, עולה, אז הוא משפיע. אז זה הסביר את מה שהרב אמר. ניפלנה ביד השם. אז רבנו אומר שהמלבושים שהחמה עושה ללבנה, הכוונה זה סדר חדש של הנהגה. זה התחדשות של כל הבריאה. ומה שהיה הוא שיהיה, אבל לא, בבחינה הזאת כל הזמן יש בעצם התחדשות שלא הייתה. אז מה, איך מקיימים את הפסוק מה שהיה שיהיה? זה היה בשורש, זה היה בשורש העליון, הכל תוכנה בשורש העליון. אבל פה למטה כל הזמן מתגלים דברים חדשים. למעשה היום בדור שלנו ממש אפשר לראות את זה בחוש. יש לכל אחד מאיתנו מכיר אנשים שהיה מוכן להתערב על מיליון דולר שאין לו, אבל הוא בטוח שהוא לא יפסיד, אז הוא מוכן להתערב על זה. היהודי הזה אין סיכוי שיתקרב לקדוש ברוך הוא. זה אני, מיליון דולר אני שם פה, אין כזה, אני מכיר אותו טוב, אין כזה סיכוי. אתה רואה, היום זה מעשים שבכל יום, אחרי חודשיים אתה רואה אותו קם בנס, מתפלל, מתבודד, רוצה להיות, אומר, נזכרתי שבוע שעבר, דיברתי עם כמה חברים, אמרתי להם, אמרתי לו, אני יכול לבייש אותך? ציירתי. אמר לי, כן, אני מרשה לך לבייש אותי. אז סיפרתי, יהודי שברוך השם היה מארגן, משהו מארגן,
סוחר, סוחר טוב, בכל החומרים הטובים, זה אחד החשובים. קיבל ניצוץ, חצי שנה, פחות מחצי שנה אחרי שהוא חזר בתשובה. יום אחד פגשתי אותו, הוא היה מדוכדך. אז קראתי, שאלתי אותו, נבהלתי, שאלתי לו מה קרה, הוא אומר, לא קמתי הבוקר לנץ. אמרתי לו, תגיד. שאלתי את אותו יהודי, אמרתי לו, תגיד, אתה בריא בנפש? אתה עצוב הזה שלא קמת בנץ? אתה לפני כמה חודשים, שום לילה לא הלכת לישון בנץ, כי החומרים היו חומרי החדץ, משאירים אותו. אמרתי לו, עכשיו אתה עצוב שאתה לא קמת בנץ, תרקוד שהנחת תפילין היום, ברכת ברכות השחר. וסתם ככה, הוא גם קרא קריאת שמע בזמנה, גם לפי המגן אברהם. אבל שלושה חודשים, אחר כך דיברנו, אמרתי לו, אתה יודע למה אתה עצוב? אתה קיבלת ברוח הקודש השגה שרבי שמעון עובד למעלה ואתה עובד למטה, אתם תקלים את העולם, לא קמת בנץ, חל פה איזה שינוי בתיקון הבריאה. אז הוא עשה תשובה שבוע שעבר. בכל אופן, אז המלבושים זה הנהגות חדשות שאנחנו יכולים לראות את זה, וצריך מאוד לחזק את זה בתוכנו, כי כל אחד נמצא באיזושהי מציאות מסוימת, ובמציאות הוא הרבה פעמים מרגיש שיש לו אזיקים על הידיים והרגליים, כאילו הוא אומר, איך אני אתקדם מפה? מה, אני כבר חודשים מנסה, אני רואה, אני לא יכול לזוז. ואז האדם יכול להרגיש שהוא לא יכול לזוז. אז תדע, אז צריך לזכור, אתה לא יכול, באמת אתה לא יכול לזוז, אתה צודק. אבל הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת יכול לשנות לך את כל המציאות הזאת. כל הזמן להאמין בדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא יכול בשנייה אחת. אחד הדברים שאנחנו רואים בהלכה, במציאות שלנו, יש דבר שנקרא התמכרות. ההתמכרות זה באמת דבר מאוד עמוק, זה יסוד גם רוחני מאוד מאוד עמוק. וכתוב בפרשת באר, כל הממכר עבד, שם כתוב התמכרות לעבד, מכירת עבד זה כל הדינים של כל מה שקורה בדור שלנו. אדם נמכר להיות עבד למציאות מסוימת, הוא לא יכול להשתחרר משם, אבל אנחנו רואים את זה. יש, מה השורש הרוחני שהקדוש ברוך הוא עשה התמכרות? זה אחרי הכל, הרי אין עוד מלבדו. מששת ימי בראשית הכל מוכן והכל מתוכנן. למה הקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת שאדם יגיע למצב שהוא רואה, אני לא יכול בשום פנים ואופן, ניסיתי, אני מנסה. לא, יש שם הרבה התמכרויות, זה לא דבר אחד, זה עם סמים, אלכוהול, אינטרנט, אפליקציה, לא משנה, יש כל מיני שיגונות היום של הרבה, וכל זה בעצם קשרים שהם ממש כבלים של ברזל, קושרים את האדם, אדם יכול להשתחרר. השאלה שאנחנו שואלים, למה הקדוש ברוך הוא עשה כזאת הנהגה? הרי אתה עשית הנהגה שנעבוד אותך, הנה אתה רואה, יש פה יהודים שרוצים לעבוד אותך ולא יכולים, קשורים, הם לא יכולים לעבוד אותך. לכאורה, זה שאלה גדולה מאוד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה הוא עשה מציאות כזאת? באמת. מה? באמת, נכון, שאלה, אתם אומרים שהקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה. נכון, נכון, והקדוש ברוך הוא עדיין לא בא בטרוניה איתנו. וכל מה שהוא עושה הכל לטובה. איזה טובה יכולה להיות פה? מה הטובה שבן אדם אומר, מסכן, אני הכרתי איזה יהודי, בארבע אחר הצהריים, אם הוא לא מקבל עוגת קצפת, הוא מקבל אחרי זה שיגעון, קריז, הוא חייב לאכול את עוגת קצפת. זה 25 שנה, הוא כל יום בארבע מקבל אוכל עוגת קצפת, הוא לא יכול. באמת השאלה היא פה, השאלה העמוקה פה, זה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. תעשה מציאות שאנחנו יכולים להילחם איתה. בסדר, אז נוכל לבחור ולהילחם איתה. אבל באמת, יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. בדבר הזה יש פה דבר מאוד עמוק. במקום שאדם הוא חסר עונים, ויש מצבים שאדם הוא חסר עונים. שם יש עבודה אחרת. מה העבודה? זה נקרא ייאוש שבקדושה. יש דבר שנקרא ייאוש שבקדושה. מה זה ייאוש שבקדושה? אדם אומר, התייאשתי, אני לא יכול. אבל לא מתייאש מהרחמים שלך. זה נקרא ייאוש שבקדושה. ייאוש שבקליפה זה שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אתה גם לא יכול לעזור לי. או אתה יכול, אתה לא רוצה. זה נקרא ייאוש שבקליפה. אבל ייאוש שבקדושה, אז האדם אומר,
הבאת אותי למקום הזה שאני אבין, אם אתה לא תעזור לי אז אני לא יכול. זה גם כן מהשאגות שהדור הזה שומע. זה גם חלק מהשאגות שאדם אומר, אז השאגות שהוא שומע ביער, זה כל מיני דברים שמבהילים את האדם. אחד הדברים הכי חזקים שמבהילים את האדם זה שאדם מרגיש שאני חסר אונים, אני לא יכול לעשות שום דבר. יש פה, אני, השם אמת, התורה אמת, הצדיקים אמת, אני לא יכול, אני אומר, כל מה שאני רוצה זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. יש דברים מסוימים שאני לא יכול להתקרב אליו. אז גם זה, הבעלה הזאת, התחושות האלה של הייאוש במצבים האלה, זה גם חלק מהשאגות שאדם שומע ביער. אז ורבן אומר שבכל שאגות יש אור גנוז. יש ניגודים מופלאים מאוד בכל שאגות. מה האור הגנוז של זה? האור הגנוז של זה הכי גבוה. מה האור הגנוז של זה? שאדם זוכה ללכת עם הנקודה, וזה עבודה יומיומית, זה עבודה יומיומית הדבר הזה, ייאוש שבקדושה זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אני חסר אונים, אני לא יכול לצאת מהמקום הזה, אבל אני מאמין באמונה שלמה שאתה יכול להוציא אותי. ואז הייאוש הזה מתחיל להתהפך לניגונים הכי גבוהים, וזה נמשך, זה מה שרבנו אומר במקום אחר, זה נמשך מסוד הכתר העליון בראשית מאמר סתום. בראשית מאמר סתום זה סוד הכתר העליון, ושם כל הבריאה כלולה בבראשית. ומה ההתגלות הראשונה אחרי בראשית? מה הייתה ההתגלות הראשונה אחרי בראשית? וארץ הייתה תוהו ובוהו. זה הפסוק השני. וארץ הייתה תוהו ובוהו, חושך על פני תהום. הבראשית קודם כל מגלה הארץ הייתה תוהו ובוהו. זה כל מה שעובר עלינו. אבל מה כתוב מיד אחרי זה? ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אומר בעל הטורים, רוחו של משיח, זה הרוחו של הצדיק. אתה מתקשר לצדיק, בפסוק השני אתה צריך כבר להתקשר לצדיק, רוחו של משיח. מה הפסוק השלישי? ויאמר אלוהים יאור ויאור. ברגע שאדם מתקשר עם רוחו של רוח, הרוח אלוהים מרחפת על פני המים, שזה הצדיק, חכה פסוק אחד ותראה פתאום אור גדול. זה ממש, אנחנו רואים איך אנחנו עוברים את כל המהלך הזה. ואם יש הסתרה כזאת גדולה, אז מזה, ממה שרבנו אומר פה, וזה כתוב בספרים הקדושים, אנחנו יכולים מכאן ללמוד איזה אור גנוז הולך לרדת לעולם ולהתגלות. אמרנו על דרך האפשר, אני לא יודע אם זה, אין לי ראיה לזה, אז אני אומר את זה על דרך האפשר, שלפני 8 חודשים התחיל לרדת האור הגנוז. אז מה הוא ירד? הרבנו אומר בהסתרות. מה ההסתרה הראשונה שלו? קורונה. קורונה, נגיף או מסתובב בעולם, זה כל העבודה זרה. בנגיף הזה יש את כל העבודה זרה של העולם, בסיפורים שעושים סביבו. וזה, יכול להיות שיש נגיף, אולי יש נגיף, אולי אין נגיף, זה גם כן, גם אם יש נגיף, מי עשה אותו? לא, כן, לא משנה. כן, אין, זה לא משנה. הכל הבהלה, שימו לב, זה מה שרבנו אומר, שאגות, זה כל השאגות. אבל משמיים, תראו איזה שם נתנו להם לבחור. קורונה, כתר. אור הכתר, האור הגנוז, עכשיו יורד. אז זה עוד אור כזה גדול, אז זה היה חייב להיות בכל הדמיונות. באמת, הנקודה העמוקה פה זה לא אם יש נגיף או אין נגיף. וגם אם יש, מי עשה אותו. זה יכול להיות שיש פה משהו. זה. וכנראה, ואם יש, אז הוא גם מתוכנן טוב טוב, כל המהלך הזה. אבל כל מה שנעשה סביב זה, זה הכל בעצם חוקי העבודה זרה שהיו מימות עולם. אז אמרתי, מישהו אמר לי את זה, מישהו אמר לי חידוש יפה בזה. יש מושג שהמקור, המושג הזה, זה מילה בלטינית. ברומי השתמשו בזה, נקרא פגני. אתם יודעים מה זה התרבות הפגנית? התרבות הפגנית ברומית לטינית, זה, המשמעות של המילה פגני זה אזרח. הפגני, התרבות הפגנית, זה מושג שכולל את כל העבודה זרה שבעולם. כל המיני עבודה זרה שבעולם נקראים החוקים הפגניים, התרבות הפגנית, המצעדים הפגניים, הכל זה בזה. אחד הכללים של, אחד, היה להם מצעדים, אנחנו מדברים על דורות קודמים, אחד מזה של ללכת עם מסכות. מצעדים, ללכת עם מסכות. אז עכשיו זה הכל חוזר. הכל חוזר, מה שהיה, על זה כן מה שהיה הוא שיהיה. אז מישהו אמר לי דבר יפה, פגני זה אותיות נגיף. זה הכל נמצא בתוך הלשון שלנו, כל הסודות של ההנהגה של העולם. אבל באמת,
הכל זה בחינת האור הגנוז. האור הגנוז שיורד לעולם זה אור הכתר, ואפשר לראות את זה, אפשר לראות את זה שכל יום שעובר כל הנשמות רק מתעוררות יותר בתשובה, יותר כיסופים, יותר אהבת השם, יותר רצונות. היום בכל מקום שהולכים רק ממש כולם רוצים את השם. זה עוד מתי אנחנו נראה איזה מיעוט קטן זה אלה ש... זה שצועקים בכל התקשורת נגד הדתיים, נגד החרדים, נגד התורה, זה, תדעו לכם, מה? זה נכון, זה נכון. דבר נוסף, שיש דברים שדווקא מהקליפה אפשר ללמוד על הקדושה. אם הם צועקים כאלה צעקות, הם כנראה רואים משהו שאנחנו עוד לא רואים. הם רואים איך האור יורד ומשתלט בעולם בבחינה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר, שזה הצעקות שנשמעות בהתחלה כצעקות, אבל זה בעצם הניגונים הכי נפלאים בעולם. ואז הוא מספר לו, האדם היער שכבר דיברנו על זה, שזה מרמז על העניין של צדיק האמת, הוא מגלה לו את הסוד הזה, שזה הכל מלבוש חדש שחמה עושה ללבנה, והחיות שהן עושות את הניגון זה כל הבריאה ששמחה מהמלבוש החדש. החיות זה חיות ואופני הקודש, זה המלאכים שמחים, זה שירת המלאכים, עד שזה יורד לעולם שלנו, ואז יורד לעולם שלנו, זה אנחנו בעצמנו, נשמות ישראל שמשפחים ומודים לקדוש ברוך הוא על, על כל הטובות. אז כל הניגונים האלה זה בעצם הבחינה של האור שיורד אל הבריאה עצמה. המלבוש, אם נדייק, נשים לב, יש פה חמה, יש פה לבנה, יש פה מלבוש שהחמה עושה ללבנה, ויש את שירת החיות לכבוד המלבוש. אז זה כמה בחינות. כל הבחינות האלה למעשה זה כל העץ חיים, ושאר הכוונות נמצאים בבחינות האלה. כי החמה זה האור אין סוף, זה מבחינת, זה נקרא תפארת עולם האצילות המשפיע. הלבנה זה השכינה שמקבלת כדי להעיר לנו. המלבוש זה האור החדש, האור הרוחני החדש שהיא קיבלה, והיא יורדת להעיר לנו את הבחינה הזאת. מה שכתוב, ותיתן טרף לביתה. טרף לביתה זה האור, המלבוש החדש שיורד להעיר לנו. מלבוש זה חשמל. כן, נכון. זה הרבה הרבה מופיע הדבר הזה. הרבה מופיע. גם מלבוש זה... שמכוונים את זה, המקובלים מכוונים את זה, המברך את עמו ישראל בשלום. בשלום זה מלבוש. מלבוש. זה, כן, זה חשמל, אבל זה גם אותיות מלבוש. והמקובלים מכוונים שם, הכל על המלבושים החדשים שיהודים. ואז המלבוש עצמו זה האור עצמו, זה נקרא אור הייחודים שיורד לעיר. והניגונים של החיות זה כל שמחת הבריאה, כל הבריאה ששמחה ומודה לקדוש ברוך הוא על, על המלבושים החדשים, על השפע החדש. לכן הקומה... הקומה... מדריאר 424, משיח בן מאיר. וואו. אז המשיח זה החיות, החיות של כל הבריאה. נקודה יפה מאוד. אז יש פה את כל ההשתלשלות. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו הנשמות שמקבלות, צריכים להתחבר עם הניגונים. ואיך אנחנו מתחברים עם הניגונים? התפילה, ההודעה לקדוש ברוך הוא, השמחה. אחד הדברים ש... צריך לחזק את זה, זה העניין של השבע תיקונים הכללי. ממש אני אספר שערבתי כן להגיד שבע תיקונים הכללים לפני חצי שנה בערך. הרבה הרבה אנשים סיפרו לי שהם ממש רואים ניסים גלויים עם הדבר הזה. אלה שמקפידים, מי שמקפיד, ממש אמרו לי שרואים. אמר לי אחד האברכים, אחד הרבנים, אמר לי דבר יפה, אמר את זה ככה בדרך האפשר. אז הוא אמר, שכתוב שיהושע בן נון הקיף שבעה ימים את יריחו וכל יום הפיל חומה, וזה בעצם השבע חומות של הסטרא אחרא. כתוב בזוהר שכל חומה שנפלה אז קמה כנגדה חומה דקדושה, כשזה נופל זה קם.
אז כל יום בעצם קמה חומה דקדושה, ביום השביעי קמו כל השבע חומות דקדושה, וזה התיקון של העולם, השבע חומות האלה. אז אמר לי, כל יום שאדם אומר תיקון הכלל, שבע תיקונים הכללים, נבנים סביבו שבע חומות דקדושה. אף אחד לא יכול להתקרב אליו באותו יום. אבל עכשיו המהלכים הם כל כך חריפים, שכל יום צריך לחדש את זה. זה לא מספיק פעם אחת, זה צריך לחדש את זה, בגלל כל ה... אבל הרבה סיפרו לי, ממש הרבה אנשים סיפרו לי, שהם רואים ממש ניסים גלויים מהבחינה הזאת. כל פנים, מי שיכול, מי שקשה לו, שיגיד פעם אחת, יעשה כפול שבע. יש כוונה, ייחוד, כפול שבע. אם אתה יכול להגיד פעמיים, תעשה כפול שלוש וחצי. רק שלוש פעמים זה צריך לעשות שבע לחלק של שלוש, זה בסדר. שיבדקו במחשב, איזה פי כמה צריך להכפיל את זה. אז זה מה שרבנו אומר, אז אמר להם, ששמעו, אז הם אמרו לה, אמר לה אדם היה, רבן מלך אמר, אדם היה, זה פלא פלאים, כל כך התפעל, אמר לו אדם היה, לבן מלך אמיתי, מה זה חידוש אצלך? זה החידוש הניגודים האלה. הלא יש אצלי כלי שקיבלתי מאבותיי, שהם ירשו מאבות אבותיהם, שהכלי עשוי עמלים וצבעונים כאלה, שמניחים הכלי הזאת על איזה בהמה או עוף, אז תכף מתחיל לנגן הניגון הזה. והלך לו האדם היער. עכשיו, האדם היער אומר, האדם היער אומר להם, כאילו, מה אתם מתפעלים מהדבר הזה? לי יש כלי, כלי שקיבלתי אותו מאבותיי, מאבות אבותיי, שאני מניח אותו על בהמה, כל בהמה בעולם תתחיל לנגן את הניגונים האלה. זה פלא גדול, מה האדם היער מתכוון לרמוז בנקודה הזאת של הכלי. אבל הצדיק אומר, אתם קצת קיבלתם עכשיו רוחניות, כי אתם אצלי בבית. הבית של אדם היער זה מקום רוחני מאוד גבוה. אז יש לכם, קיבלתם קצת רוחניות, הרגשתם קצת. אבל הצדיק, יש לו כאלה כלים שכל בהמה בעולם, זה אנחנו, אדם ובהמה תושיע השם, זה הנפש הבהמית שלנו. הוא אומר, זה החידוש הכי גדול. אני מניח כלי על הנפש הבהמית שלכם, והיא תתחיל לנגן את הניגונים הכי גבוהים בעולם. רבנו מרמז פה על כוח של הצדיק לתקן את נשמות ישראל, ובפרט בדורות שלנו, שהכל תלוי בהתקשרות והתקרבות לצדיק האמת. כי ברגע שאדם מתקרב, אפילו יהיה לא בשול תחתיות, זה כרבנו חידש, יש מתחת לשול תחתיות, יש מקומות מתחת לשול תחתיות. אז ברגע שמתקרבים לצדיק האמת, ברגע שמניחים עליו את הצדיק, יש לו כאלה כלים, כאלה דרכים, שלוקח את הנפש הבהמית הכי גדולה, וברוך השם יש היום תחרות בזה, והתחרות של הדור שלנו, כבר, זאת אומרת, הליגה של הדור שלנו, זה כבר עברה את כל הדורות, זה כבר ברור, זה כבר, אף אחד מהדורות לא מעיז לדבר על הדור שלנו. זה, הדור שלנו זכה מקום ראשון, זה ודאי. הנקודה היא שיש תחרות בתוך הדור שלנו. יש כאלה שאומרים שיש להם יצר היותר הכי גדול, אני לא יודע להחליט, זה מה שכל אחד מספר על שיגעון יותר גדול מהשני. אז הרבנו אומר פה, וכל זה כלף כלום אם אתה מגיע לצדיק, כי הצדיק יש לו כאלה כלים לשים על הבהמה הכי הכי נוראית שבעולם, ומיד היא מתאפרת להיות הניגונים הכי מופלאים. וגם זה ברוך השם רואים את זה, ממש רואים את זה בחוש. זה, אם זה בהתקרבות לרבנו, אם זה בהתקרבות לרב, שמגיעים נשמות פסיכיאטריות משוגעות לגמרי, מגיעים לאיזה באומן, כל השנים שראינו, היום מגיעים אנשים ממקומות הכי שיגעונים בעולם, וחודש אחרי זה היו מתחילים להגיד כאלה דיבורים, כאלה השגות, כאלה תורות. זה הכל בא מהכלים, והכלי זה מבחינת אדם ובהמה תושיע השם, שהצדיק, הוא יכול לשים את זה על הנפש הבהמית שלנו, ומזה כל ההנהגה הזאת היא הנהגה מאוד מאוד פילית, אנחנו רואים אותה לנגד העיניים שלנו, אבל אנחנו לא שמים לב, ככה צריך קצת להתבונן, איך הצדיק הופך נשמות, שבאמת כל אחד יודע, אין לקרב כאלה נשמות, כאילו בפשט, אם זה לא הצדיק, אין על מה לדבר. נזכרתי בסיפור, לפני שנים סיפרתי את זה, אבל הרבה שנים כבר לא הזכרנו את זה. והכרתי באומן, זה היה לפני 9 שנים בערך, 10 שנים. הכרתי איזה יהודי באומן, ההיכרות שלי הייתה איתו, שהגעתי לזה, הגעתי למסור שיחה בערב ראש השנה, אני אומר, לפני ראש השנה, באיזה בית, והיה בווילה, והיה שם חצר.
נכנסתי לחצר, לא הייתי בטוח אם זה שם או לא שם. איך שנכנסתי לחצר, מישהו קפץ עליי. תפס אותי, התחיל לסובב אותי. עכשיו אני אנסה לראות מי זה, אם זה, זה התקפה של מחבלים, או זה קריאה לי משוגעת. אני אנסה, אני רואה שאני לא יכול לזהות בכלל את הבן אדם הזה. הכוונה, אני לא יכול לזהות את הלאום שלו, את הדת שלו, את המוצא שלו. הדבר היחידי שיכלתי להגיד שזה בן אדם. אבל חוץ מזה, למה השערות צבועות? היה לו פה עגילים שירדו לו כמעט עד הכתפיים, שרשראות בכלל, זיפים זה כאן, לא ידעתי אם הוא אוקראיני, אינדיאני, יהודי, מוסלמי, לא מוגדר הוא היה, והוא סובב אותי. אחר כך, למפרע התברר שהוא התכוון לרקוד איתי, זה היה ריקוד. אז ככה, אחרי כמה עזב אותי, אז אמר לי, באת אני עם סור שיעור, נכון? אמרתי לו, כן, אז הוא אמר, בוא אני אקח אותך. טוב, נרגעתי, הוא דיבר בעברית, הוא דיבר רגוע, זה היה זה. עד אותו רגע לא ידעתי מי זה ומה זה. הלכתי למסור שיעור, היהודי הזה התיישב לידי, אמרתי, טוב, כנראה ששיעור אני לא יכול למסור פה, אבל לפחות הוא לא רואה זה, הוא לא מתקיף, הוא לא אלים. אז התחלתי למסור, וברוך השם, אני הייתי שהפוך, הוא מקשיב, הוא משתתף, ואני נכנס אותו על זה. אחרי השיעור הוא אמר, אני אלווה אותך. כבר הייתי רגוע, ראיתי שהוא בן אדם, זה בן אדם מן השורה, לא נראה, אבל הוא בן אדם מן השורה. היהודי הזה מאוד מאוד התיידדנו אחר כך, ובעצם אפשר להגדיר אותו באמת בקבוצת משוגעים הכי גדולה בכדור הארץ. זה מאוד, משהו מאוד מאוד חריף, הבן אדם הזה. והמקומות והשיגונות שלו היו כל כך גדולים. אותו שנה, זה היה פעם שנייה שהיה באומן, אז הכרנו, באותו שנה, שנה לפני זה היה באומן, אבל הגוף היה באומן, הנשמה הייתה בקטר דק, כמו שהרב אומר, זה עם החומרים שהוא לקח, אז היא הייתה בקטר דק, בשנה לפני זה. השנה הזאת, לא שהוא לא לקח, אבל קצת יותר מתון. הוא חזר, הוא היה גר בחוץ לארץ, הוא חזר לחוץ לארץ, היינו מדברים הרבה בטלפון. מה הוא אמר לי בסוכות? הוא אמר, אתם חושבים שהשבעת רועים באו אליכם בארץ? הם אצלי בסוכה. בקיצור, הבן אדם היה בזה, רק בדבקות. שבוע ימים הוא לא רצה לצאת מהסוכה, מרוב הנועם שהוא הרגיש. וברוך השם, משם הכל התהפך באמת למהלך אחר לגמרי. אחר כך ביקרתי אותו, נסעתי אליו לחוץ לארץ, ביקרתי אותו, אז שם ראינו ממש את הדבר הזה, שיש לצדיק כלי, לצדיק יש כלי, לשים על הנפש הבאמית הכי גדולה, כי אני חושב שהוא לקח אליפות עולם, נראה לי ככה, שהוא לקח זה. על כל פנים, בין 10 הראשונים בעולם בשיגונות הוא ודאי נמצא. אז הצדיק לקח כלי, שם לו, זאת אומרת, ופתאום, מכאלה מקומות, כאלה דיבורים של אמונה, של התחזקות, של כיסופים לשם, זה הדבר הכי לא הגיוני בעולם. איך אתה משוגע מספר אחד בכדור הארץ, במוצר, הוא מצהיר על עצמו שהוא משוגע מספר אחד, איך אתה שם מדבר כאלה דיבורים של אמונה, מתפלל, בכזה דבקות, כל יהודי שהוא פגש, הוא היה גר בלוס אנג'לס, כל יהודי שהוא פגש שם, רק מדבר איתו דיבורים של אמונה. הוא סיפר לי, לפני זה הוא היה מאוד אהב מוזיקת רוק, אז כל הזמרים היו חברים שלו, הוא היה מצליח שם. אז הוא הגיע לזמר מאוד ידוע, בוב דילן. גם איתו חיזק אותו גם כן באמונה. קיבל הוראות, הוא מחזיר את כל העולם בתשובה. זה הכלי, זה הכלי שרבנו אומר, שיש לאדם היער לניח על הבהמה שתתחיל לנגן את הניגונים הכי מופלאים בעולם.